זוכרים את התמריצים? אז בואו נחזור לתמריצים. אז יש לנו שלושה סוגים של תמריצים. יש לנו פרמיה, יש לנו מלאת מחירות, יש לנו תשלום תקופתי. פרמיה זה בעצם תשלום שהמטרה שלו היא לעודד אותי לעשות פעולות מסוימות או להגיע לתפוקות מסוימות. לדוגמה, פרמיית דיוק, בסדר? לחשב שכר. אם אני מגיע לדיוק של 95% בתלושי השכר, אז אני מקבל באותו חודש פרמיה. עמלת מחירה זה בעצם תשלום שאני משלם עבור מחירות שעובד שלי עושה. לדוגמה, נגיד שאני מעסיק מנהל חשבונות במשרד רואי חשבון, ואני מציע למנהל חשבונות עמלת מחירה. כל לקוח שהוא יביא, אז הוא יקבל עמלת מחירה על הלקוח בסכום כזה או אחר. תשלום תקופתי זה בעצם תשלום שאני משלם לעובד אחת ל... מכל מיני טעמים. זה יכול להיות בונוס, זה יכול להיות משכורת 13, זה יכול להיות כל מיני דברים כאלה ואחרים. עכשיו, העניין כאן, בעצם שהרכיבים האלה, כמו שהם, הם לא נכללים. מתי הם כן יכללו? הם יכללו כשזה עמלת מחירה לאיש מחירות. ועמלת מחירה לאיש מחירות ייכלל, כי זה חלק, זה בית הדין קבע, זה חלק מהתוספת המקצועית שלו. כי בעצם איש מחירות אמור למכור, זה חלק מהתוספת המקצועית שלו. אבל כל עוד זה לא לאיש מחירות וזה אחת להיא לא תיכלל. מתי פרמיה תיכלל? פרמיה תיכלל כשהתנאי לפרמיה מתקיים כל חודש. ואז היא נכללת מכוח זה שהיא פיקציה. כי היא לא אמיתית. כי אם הפרמיה אמורה לעודד אותי לעשות משהו, אבל כל חודש אני עושה אותו בלאו הכי, זה כמו שאני, לא יודע מה, אתן פרמיה לעובד על זה שהוא עובד. טוב, אוקיי, הוא עובד, אז אין פה מה. ואם אני אומר לעובד, אתה מקבל תוספת דיוק על זה שאתה מדייק מעל 80% בתלושי השכר, והוא כל חודש ב-95%, אז הפרמיה לא אמיתית, כי היא צריכה להשתנות ולהיות מותנת, אז במצב כזה תיכלל. אני חוזר, במצב שהתנאי לא מתקיים כל חודש, אז היא לא תיכלל, במצב שהתנאי מתקיים כל חודש, אז היא תחשבת כפיקציה. הדבר האחרון זה תשלום תקופתי, תשלום תקופתי לא נכלל נקודה. עכשיו אני מסייק את עצמי, כי אם אני משלם בונוס לאיש מחירות, אז גם הוא לא משולם לו כל חודש, אבל הוא עדיין עבור המחירות, אז הוא נכלל כחלק מהשכר, וכלל כסוג של עמלה או משהו בסגנון הזה. זאת אומרת שגם השם שאני קורא לתשלום הוא פחות מעניין, אלא מעניין מה המהות מאחורי הדברים, וזה בעצם אולי הדבר הכי חשוב שאני אומר כאן בחלק הזה. זאת אומרת, אני צריך לראות מה המהות, ולפי המהות לראות לאיזה קבוצה זה משתך, ואם זה משתך לקבוצה ברשימות הסגורות, כן או לא. אפשר להגיד שבעצם אם זה משהו שהוא חודשי והוא משולם כל חודש, אם זה משהו שהוא מקצועי והוא משולם בהתאם למקצוע, אז זה ייכלל. וזה בעצם הדבר החד ערכי שאנחנו רוצים להגיד.